מה שקורה ל-99% מהעסקים, זה שהם כלואים בתוך מבצר כסף. והם אומרים, עד שלא ישלמו לי, אני לא נותן. ומה הם עושים בעצם במקרה הזה? הם מרחיקים מעצמם את כלל העולם. חוץ מאותם אלה שמוכנים לשלם להם, שבדרך כלל כמה זה? לא מספיק. אני לא סוגר את החודש. זאת אומרת, הפחד לא לקבל לקוחות, הפחד שאני אתן את המידע שלי ובגלל זה אני ארוויח פחות, אני בעצם דופק את עצמי, אני נועל את עצמי במבצע, ואני לא מאפשר ללקוחות להתקרב אליי. הרי תחשבו רגע על האבסורד. בואו נחשוב שנייה פרסומית. כל אחד רוצה להשיג מה, כמה שיותר? חשיפה. הרי איך נשיגים לקוחות? יש משפך. נחשפים אליי כמה שיותר אנשים, מתוך הכמות הגדולה של אנשים יהיו כמות מסוימת, אחוז מסוים, נגיד 10% שייצרו קשר, מתוך 10% שייצרו קשר יהיו 10%, מתוך 10% שיהיו מוכנים להיפגש, ומתוך 10% האלה יהיו 10% שיהיו מוכנים לקנות. זאת הסטטיסטיקה. אז מה אנחנו עושים בעצם עם מבצר הכסף? אנחנו אומרים, רק אם אני אקבל כסף, אני מוכן לתת מידע. ואז מה אני מקבל מזה, התוצאה הישירה? זה חשיפה מאוד מאוד קטנה. לעומת זאת, אם אני אתן מידע בחינם, כמה שיותר מידע בחינם, אני מגיע לחשיפה הרבה יותר גדולה. ואז מה קורה לי מהחשיפה הזאת? אני רק צריך ש10% ייצרו קשר. וזה הרבה יותר ממה שהיו יוצרים קשר אם לא הייתי נותן. כשאתם תתנתקו מהצורך הזה והרצון הזה לקבל כסף ישיר על כל עשייה שלכם, העשייה שלכם תהיה תאורה יותר. העשייה שלכם תהיה במקום יצירתי. ואז כשאתם עושים, החשיפה שלכם הרבה יותר גדולה. כי כשאת רוצה כסף, אז את באה ואת אומרת, טוב, אני אעשה עמוד נחיתה. מה עוד? פוסטים בעמוד האישי שלי של תקנו, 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 תקנו. וזאת החשיפה שאת מקבלת. לעומת זאת, כשאת אומרת, רגע, רגע, רגע. אני עושה כי כיף לי לעשות. אני חושבת שאני יכולה להטיב עם נשים אחרים ולעזור להם שיעזרו לעצמם. מה שיקרה באופן אוטומטי, החשיפה שלך תהיה כזאת, פתוחה. ואם כאן, בתוך המשפח הזה, יכולים להיכנס 500 איש, ואז בסופו של דבר יקנו 5 אנשים, במשפח הזה אין גבולות, כי אם אוהבים את התוכן שלך, יתחילו לשתף, זה יהפוך לוויראלי. כמה ייכנסו פה במשפח? ייכנסו פה 5,000 איש. ואם ייכנסו פה 5,000 איש ולא 500, תעשי לבד את המספרים, את פתאום תקבלי 50 איש. ותמשיכי עם זה בעקביות, זה יהפוך ל... אני זורק כרגע, זה בהנחה שתדברי באנגלית, 5 מיליון אנשים. ואם תגיד ל5 מיליון אנשים, סביר להניח, תעשו לי 5,000 אנשים.